قائم ברגע שכל חברי הנהלה אין לך ועדת ביקורת. אין ועדת ביקורת. נכון. אם כל חברי הנהלה הם זה, אני שאלתי, אפשר שאנחנו נמנה שלושה חברים לביקורת, נכון? אם כל חברי המועצה הנהלה, יכול להיות לרשום איזה שניים, שלושה הנהלה. ועדת ביקורת. אי אפשר. אתה צריך מישהו מהאופוזיציה. אין לך אופוזיציה בנושא. טוב. אחד המתבר יקום של אופוזיציה. יש אופוזיציה, אז אתה יכול. אה? אתה יכול להיות עכשיו. בסדר. הוא לא עננה, הוא לא חבר. אני צריך לבטל. אתה רוצה אחד מכל סיעה, נכון? אז יש לך שמונה סיעות. אז הסיעה היחידה שיש לה שני חברים זה אני ופרג. אז אני מתנדב להיות בביקורת, באופוזיציה שלך. אם אין לך התנגדות שאני אהיה אופוזיציה. זה לא אופוזיציה, זה לא אומר אופוזיציה. לא, לא. זה לא אופוזיציה. צריך להשאיר שני חברים. אני צריך להשאיר שני חברים. מחוץ להנהלה, זה מה ש... אבל אני שאלתי את המבקר, אותי אמר לי, אם כולם, צריך לציין בפרוטוקול שכולם כך וכך, נבחרו שניים שלושה באופוזיציה. על פי חוק זה לא נכון. כן? על פי חוק זה לא נכון, וג'י. על פי חוק אתה צריך אחד שיהיה אופוזיציה. חבר הנהלה, לא יכול להיות חבר הנהלה. לכי כל מהקואליציה, אחד לא לביקורת לבעלי. לא, זה חייב להיות. חייב להיות. וואחד יתפטר. ונהל הנהלה הוא יכול. לא, הם לא רשומים בהנהלה. הם כאילו לא קיבלו את המהלה, שהוא יעלו את זה. אז... אז אני מציע מחסן פרש זית ארקן מוניר ורושדי ועדת הנהלה ما معرض يعني؟ سبب؟ مي بعد؟ صوت لك ما تدري صوت الضغط مش صوت لك هو بعد هو صوت لحالك طيب بعدات بكورة زي طومي كايد وشكيب مشاب روش تبي لي بيو انت تبيو למה? אפשר לבחור עכשיו? לא, תקיף. התפקיד היחיד בחוק זה שיושב ראש הוועדה הוא לא מהסיעה של ראש העיר. תאשר את זה, בבקשה. בסדר? נבחר יושב ראש לוועדת ביקורת. הוא לא מהסיעה של ראש העיר. לא מהסיעה של ראש העיר. אנחנו לא מוכנים, כל הוועדות אנחנו מאשרים. זה מחוץ. בסדר? בדק תרקו את כל יושב ראש העיר. לא, בדק שתרקו, אני כמובן. תעופר עליך בעד ג'לס. لا انتم بتكذبوا عليك بعد جد انتم بتكذبوا طب بقولي طب بعدك ملح كل حبريه موصي يو حبريه بعدها شباب انا لو بخرب شباب ملح زي ماشي انا بصراحه احنا مصيفين عاد שני נציגי ציבור, שזה חליפי חסון. המלסה. יש מתנגדים? ועדת משמר אזרחי, ביטחון ובטיחות, איתנו את ארקן אבורקין. נכון. נכון. מחסן. יש לך את זה כתוב. יש רשימה עמדה, מסומנת. יש לך את זה כתוב. עמדה כתוב. ביטחון. יש שוב בערבים.
יודעים לאיפה שאלה. טוב, בסוף אנחנו, מי בעד הוועדה הזו? בעמוניר או לבלה? בעמוניר. הוועדה למאבק בסמים, יושב ראש קייד חמדן. חברים, שקיב עלו, תומר רוחנה וזאב מנסור. المعارضه מי בעד? ועדת תמיכות, זאת ועדה מקצועית. חברים בה מזכיר, גזבר ויועץ משפטי. נכון? על פי החוק. על פי החוק. זה לא צריך. אין פה מה להצביע. ועדת חקלאות. אבו פריד. יושב ראש זייד מנסור. חברים בה סמו אל-רפע זהר, זטאם סאבה, אמין אבו זלף, מועדה אבו רכי. מי בעד? אין עוד אחרים מהמועצה? לא, זה ועדה מקצועית. זה ועדה תחיל. לא, בלי שקול, למה? ועדת הנחות. יושב ראש מחסן סעיד. חברים, קייד חמדן, על פי החוק זה רק שני חברים. המשתתפים ביועץ משפטי, גזבר, מנהל מחלקת רווחה. לא. מי בעד? ועדת ערר. שלושה חברים מחוץ ל... من خارج المجلس المحلي. هاي لجنة اللي إذا ועדת הנחות מישהו רוצה, اللي بده يستأنف على قرار ועדת הנחות. على השגות. על השגות. אז في ثلاثة اللي هني خلف عبود. خلف عبود. דהוד הלום ועטפים. מי בעד? אני מציע עוד אחד ממנהלי בתי הספר. ממנהלי בתי הספר. רק שלושה. רק שלושה. ועדת מכרזים. ועדת מכרזים תמיד משתתף יועץ משפטי. יושב ראש פרש זהר. אפשר שאלה לפני זה רוג'ין, מר דהמר? כתוב בחוק בדרך כלל כמה חברים צריכים להיות בוועדות? לא. יש ועדות שכתוב ויש ועדות שלא. למשל ועדת ביקורת כתוב לא פחות משלושה ולא יותר מחמישה. בשאר הוועדות. ועדת הנחות שניים. ועדת הנחות שניים. שאר הוועדות אין מגבלה. כתוב לך, 25% זה הרכב. כן, זה הרכב, זה מה שהוא שואל, הרכב. הרכב של החברים, של חברי המועצה. יש ועדות, ועדות החובה, שהן מורכבות אך ורק מחברי המועצה. נכון. ועדות הרשות, אתה יכול להוסיף גם נציגי ציבור. בוועדות חובה, כמה חברים צריך להיות בוועדה? אמרתי, שלושה זה המינימום, כדי שיהיה קוורום. ועדת מכרזים, יושב ראש. פרש זהר, אעضاء רוג'די סבא, מוניר הלון, עד כאן הבורקים ומחסנסיים. מי בעד? ועדת רכש ובלאי, זאת ועדה מקצועית על פי חוק, גזבר מזכיר ויועץ משפטי ומנהל הרכש. לא צריך. ועדת הנצחה לנרצחי טרור, זאת ועדה, ועדת חובה. יושב ראש פרש זהר, חברים ארקן אבו רוקל, שקיב עלו, נציגי ציבור סמוך שרוף, סלמן אבו רוקל, עומר אסעד. מי בעד? ועדת חינוך, יושב ראש שקיב עלו, חברים, מחסן סעיד, ארקן אבו רוקן, תומר רוחנה, רוג'די סבא ומוניר הלון. מי בעד? ועדת ספורט, יושב ראש רוג'די סבא,
חברים מחסן סעיד, פרש זהר, קייד חמדן וטולי מוחמד. מי בעד? מי